שלום לכולם, אנחנו פה באשדוד, גג 2000 מטרים, אפשר לראות למעלה עבודת יריעות ביטומניות. עכשיו אנחנו מבצעים מחסומים והצפה לכל השטח, יריעה ביטומנית 5 מילימטרים, פסקר, כמובן ניקיון, פריימר לפני, רולקוט, כל מה שצריך. עכשיו אתם גם תוכלו לראות את המחסומים שאנחנו עושים בשביל להציף את הגג. עושים את זה בחלקים. הנה פה יש לנו, יכולים לראות הצפה, מחסומים ועוד מחסומים.